על כל רגע ורגע כותב הגוהד מבילנר שאודום חויסי מספיד זויכה לאויר הגונוז שאין כל מלאך ובריה יכוי לי מי שואר. היום נלמד בעזרת השם את שני הסעיפים האחרונים של כלל ב' מלכות איסורי לשונורה. לאחר שלמדנו בסעיפים האחרונים, מסעיף ג' ועד סעיף י' שלמדנו אותו אתמול, את כל התנאים וההגבלות שקשורות ליתר של אפי תלוסה, דיבור הנאמר בפני שלושה, כפי שיטתו של הרמב״ם, נגיד בקצרה שהרמב״ם יתיר לספר דבר שאדם שמע בפני שלושה, לשון הרע שנאמר בפני שלושה, מותר לספר אותו לאחרים בתוספת כמה וכמה תנאים והגבלות שלמדנו אותם בסעיפים הקודמים. כעת מוסיף החופץ חיים עוד הלכה שקשורה גם כן לדין הזה של היתר של אפי תלוסה לפי פירושו של הרמב״ם. החופץ חיים כותב כך, עוד ראיתי לכתוב דבר אחד בפירוש, מפני שראיתי שהרבה אנשים מורגלים בזה. בכמה מקומות החופץ חיים כתב דברים מפורשים, למרות שהם פשוטים מאוד, וכל אדם בר דעת אמור להבין אותם גם בלי שהחופץ חיים יכתוב. אבל הסיבה לזה, כי החופץ חיים ראה שיש מכשול ואנשים טועים, ולהוציא מליבם של הטועים הוא צריך לכתוב את זה. כך גם ההלכה שנלמד היום. החופץ חיים כותב כך, כשדורש אחד בבית המדרש, אסור על פי הדין להלעיג ממנו ולומר שאין בדרשותיו ממש ושאין מה לשמוע. כן, כל אחד מבין שזה איסור חמור ככה לדבר נגד אדם ירי שמיים שדורש דברי תורה, דברי מוסר, מעורר את הלבבות ליראת שמיים. איסור לשון הרע, הלבנת פנים, ביזוי כבוד התורה. בשביל מה החופץ חיים היה צריך לכתוב את זה? אומר החופץ חיים, בעוונותינו הרבים ראינו שהרבה אנשים פרוצים בזה ולא חושבים בכלל שזה אסור. אומר החופץ חיים, צריך לדעת שוודאי שזה איסור לשון הרע גמורה, כי הוא גורם גם כן בושה וצער ונזק לאותו דרשן שאנשים יזלזלו בו ולא יקבלו את דבריו אחר כך. וזה אפילו אם הדברים שלו היו אמת, נניח שיכול היה לשפר את סגנון הדרשה באיזשהו עניין כלשהו, גם אז היה אסור, שהרי גם אם יש לך איזשהו רעיון איך להועיל לשפר את סגנון הדרשה, תיגש לדרשן בצד ותכוון ואהבת לרעך כמוך, תיתן לו יצא טובה איך הוא בדרשות הבאות יצליח יותר, אבל סתם כך לבזות אותו ולהכפיש אותו בעיני הבריות, ודאי שזה איסור חמור של לשון הרע. חוץ מאשר אם חס ושלום היו דברי אפיקורסות בתוך הדרשה, אבל זה אנחנו לא עוסקים כרגע, זה נושא אחר, כך כותב החופץ חיים פה בהגעה. אבל אם זה דרשה שהיא דברי יראת שמיים, ודאי שזה איסור גדול וחמור ביותר. אלא מה? למה זה באמת שייך לכלל ב' לדינים של אפי תלוסה שלמדנו בסעיפים הקודמים? כי היה יכול לבוא מישהו ולשאול, נכון שזה באמת לשון הרע על הדרשן, לספר עליו איך שהוא דרש לא בצורה יפה, אבל הרי הוא דרש את זה ברבים, והיו שם לפחות שלושה אנשים. אם כן, למה זה לא יהיה מותר? כדין דבר שנאמר בפני שלושה, שמותר לנו לספר את זה לאחר, לפי הפירוש של הרמב״ם. אומר החופץ חיים, שהטענה הזאת היא לא נכונה. ולמה? כי הרי אנחנו יודעים שכשם שפרצופיהם של אדם אינם שווים, כך דעותיהם אינם שוות, וכך בכל ציבור ישבו פה כמות של אנשים ושמעו את הדרשה, אז יש אומנם חלק שלא נהנו מהדרשה ויש להם ביקורת, אבל זה מסתבר וקרוב לוודאי שישנם אחרים, שלושה או יותר מזה, שדווקא נהנו מהדרשה. יש אנשים שמחפשים דרשה בלמדנות, בעומק, יש אחרים שרוצים משלים, וורטים, כל אחד מחפש משהו אחר. אם כן, כנגד שלושת האנשים שאולי יש שיגנו את הדרשן הזה, יש שלושה אחרים שיפרסמו אותו לשבח. מלמד אותנו פה החופץ חיים יסוד, שכאשר יש שלושה משבחים כנגד שלושה מגנים, אז יצאו אילו באילו, ובאופן כזה מתבטל היתר של אפי תלוסה. עוד מוסיף החופץ חיים כאן בהגעה, שזה אפילו אם הדברי הלאג והביקורת על הדרשן היו אמיתיים, במידה ושייך כזה מציאות שבאמת הוא מבקר אותו באמת על דבר אמיתי. אבל בדרך כלל, כפי שאפשר לראות, הרבה פעמים אנשים שמלעיגים מהדרשנים, הם מערבים בתוך סיפוריהם הרבה תוספות, הגזמות ושקרים, כגון שהם אומרים שהדרשן לא יודע בכלל מה הוא מדבר, והפלגות והגזמות ש... לא רואה אפילו להזכיר, ולפעמים באים
מכפישים אותו, שכל הדרשה, כל הדרשה שהוא דורש, זה הוא לא עושה את זה לשם שמיים, אלא הוא מקבל על זה איזשהו תורם מזכורת כלשהי, והרי גם זה שקר, שהרי אפילו אם נכון הדבר שהוא גם רוצה להרוויח על זה משהו, הרי הגמרא בבבסרה אומרת שגם אדם שעושה, נותן סלע לצדקה על מנת שיחיה בני, נכון שזה מצווה שלא לשמה, אבל אדם שעושה את זה נקרא צדיק גמור, אז לבוא ולהגיד שהוא רשע בגלל זה, זה שקר גמור כך לדבר על הדרשן. ומוסיף החופץ חיים ואומר שכשנתבונן נראה שאילו שמלעיגים מהדרשנים, המוכיחים את העם ליראת שמיים, הם בדרך כלל אנשים ליצנים ורשעים בעצמם, ולכן כשהם שומעים דברי מוסר, אז מתוך הרשעות שלהם הם מחפשים למצוא פגם בדרשן, כמו שהגמרא אומרת בקידושין, שכל הפוסל במומו פוסל. אם הוא מגנה אדם שהוא יראי שמיים, סימן שהוא עצמו חסר לו יראת שמיים. וגם שהרבה פעמים הדברים נאמרים מתוך שנאה, כגון שאותו אדם שמלעיג מהרב, הוא במקרה יצא אצלו חייב בדין, ולכן הוא מגנה אותו. סוף דבר, כמה שתתבונן ותראה יותר את התבחן, את הביקורת שמלעיגים על הדרשנים, תראה שהרבה פעמים הדברים בלולים ומעורבים בהרבה שקרים ורוע לב, והם לא דברים אמיתיים ותועלתיים באמת. ועוד אומר החופץ חיים שצריך לדעת שכאשר אותם אנשים ליצנים שכדרכם הם רצים לשמוע את הדרשה רק בשביל שימצאו מה להלעיג מהרב, כידוע לצערנו שישנם סוג אנשים כאלה, אבל לעתיד לבוא יתגלה גנותם וכל המחשבות שלהם יהיו גלויות לעיני כל, איך שהם רצו לא בשביל להתחזק מהדרשה אלא בשביל לתת דופי ברב. כמו שכתוב, סוף דבר הכל נשמע, אומר החופץ חיים, אנשים כאלה שהם רצים כל הזמן רק בשביל, הם רצים לבית הכנסת בשביל להכפיש את הרב, אז יש לו גם עונש על ההליכה, גם עונש על הליצנות שהוא עושה אחר כך. בקיצור, אדם הזה מלא וגדוש בעבירות ואיסורים, אדם לץ כזה שכל התכלית שלו זה רק לחפש ולהכפיש, לבזות את הרב, אז ודאי שאנחנו צריכים להתרחק מאוד מאוד מכל המידה המגונה הזאת של אילו שמחפשים להשפיל אנשים שדרשנים שמעוררים את העם ליראת שמיים. עד כאן דברי מוסר שהעריך החופץ חיים בגנות אותם אילו שמרשים לעצמם ללעוג לדרשנים ובעלי יראת שמיים. נמשיך לסעיף האחרון, סעיף י' ג'. פה החופץ חיים בעצם עובר לשיטה חדשה, פירוש חדש בדין של היתר דעה פיתלוסה. בשונה מהרמב״ם, שלמדנו את הפירוש שלו בכל הסעיפים האחרונים, מסעיף ג' ועד הסעיף האחרון שלמדנו, שהרמב״ם התיר לאדם ששמע לשון הרע בפני שלושה, זאת אומרת, סתם אדם סיפר לשון הרע על מישהו בפני שלושה, התיר הרמב״ם לאחד מתוך השלושה שומעים לספר את זה לאחר באקראי. כעת החופץ חיים כותב את היתר המתבאר מתוך פירוש רשי בסוגיה. רשי למד באופן אחר את היתר של כל מילתא דמתאמרא באפי תלתא ליד במשום לישנא בישא. זאת אומרת, לא מדובר לפי רשי האדם שסתם סיפר לשון הרע על אחר בפני שלושה, אלא מדובר על אדם שסיפר על עצמו לשון הרע בפני שלושה. ועל זה אמרו חז"ל שאחד ששמע את הדברים והוא ראה את הבעל דין בעצמו מגלה על עצמו את אותו דבר, מותר לו להמשיך ולספר את זה לאחרים. וטעם היתר פשוט, כיוון שהרי המספר גילה את הדבר על עצמו בפני שלושה, אז הוא מחל על הדבר, כמו שאדם אומר לחברו, קרא את כסותי, שבור את קדי, אדם רשאי למחול על יזקו. אז ממילא, כיוון שככה, מותר לכל אחד מאחד מן השלושה שראו, היו נוכחים במעמד הזה, והם יודעים שהבעלים מחל על יזקו, ולכן מותר להם לספר את הדבר הלאה לאחרים. רק פה ראוי להוסיף דבר שדנו בו אחרוני זמנינו, שיש לפעמים שלכאורה אדם סיפר גנות על עצמו בפני שלושה, אבל עדיין אין את היתר שלמדנו עכשיו כפי שנלמד מפירושו של רשי, כגון שאדם סיפר על עצמו דבר שהוא לא הבין שיש בזה גנאי על עצמו. אדם למשל כתב ספר, פרסם אותו ברבים, והוא לא הבחין שהוא כתב בתוך הספר דבר שגורם לו מבוכה. אם הוא היה יודע שאנשים ילגלגו על זה, הוא ודאי, אם מישהו היה מעורר אותו לזה, הוא היה משמיט את זה. הוא לא התכוון לוותר על הבושת שלו. רק הוא בטעות פרסם כי הוא לא הבין שהוא עושה לעצמו ביזיון. זה נקרא מכילה בטעות. זה נחשב כאסמכתה. המכילה הזאת לא נחשבת מכילה. ולכן באופן כזה אנחנו לא יכולים להחשיב את זה כדיבור שאדם סיפר על עצמו ומחל על גנותו ויזקו. ולכן באופן כזה אסור לנו לספר למרות שהבן אדם סיפר על עצמו. בנוסף,
אומר החופץ חיים, שצריך לזה את כל הפרטים שלמדנו לעיל בסעיפים הקודמים. למשל, שדווקא באותה העיר שבה אדם סיפר על עצמו, שם אנחנו משערים שהוא הרשה שהדברים, הוא לקח בחשבון שהוא מגלה באותה העיר, אז הוא מחל שלא אכפת לו שבאותה העיר יגלו, או שאר הפרטים, דווקא אם שלושת האנשים הם לא מקרוביו או אוהביו, והם אינם יראי אלוקים, אז אנחנו יכולים להסיק מזה שהוא לקח את זה בחשבון שאנשים כאלו יפרסמו, ובכל אופן הוא סיפר בפניהם משמע שהוא מחל. אבל אם חסרים הפרטים האלו, כל הפרטים שלמדנו מסעיף ג' ד' ועד הסעיף האחרון שלמדנו, סעיף י' ב', כל הפרטים האלו צריך גם כן בפירוש של רש"י, כדי שבאמת אנחנו נוכל להחשיב את המחילה של המספר כמחילה אמיתית. זאת אומרת שיש בו באמת דבר שעתיד להתגלות, ולמרות זאת הוא לא נמנע מלספר משמע שהוא מחל על איזה קור. חוץ מפרט אחד שפה דן החופץ חיים האם צריך גם בהלכה הזו שלמדנו עכשיו לפי פירושו של רש"י, וזה התנאי של למה שלמדנו לפי פירושו של הרמב״ם, שצריך לספר דווקא באקראי ולא לכוון לגלות. שלכאורה, הרי אם אדם מחל על איזה קור, אז מה הבעיה אם אני מכוון להעביר את הקור ולגלותו יותר? אדם למשל שבא ואמר לי, אני מרשה לך להזיק אותי בעניין מסוים, אז אני יכול לכוון לעשות את זה, קיבלתי יותר, זה דבר שאין בו שום איסור, אז אני יכול לכוון לעשות את זה. אומר החופץ חיים, להלכה יש חילוק כך, אם זה סתם דבר של נזק, כגון שאדם גילה על עצמו איזה דבר במסחרו, דבר שיכול להזיק אותו בממון, אז ברגע שהוא גילה על עצמו את הדבר בפני שלושה, ונתן לנו רשות לפרסם, מותר לנו לפרסם את זה גם מתוך כוונה לפרסם את זה. כי באמת קיבלנו רשות ואין בזה שום בעיה. אבל אם בתוך הדברים יש ביזיון למספר, כגון שאדם גילה איזה עוולה שהוא עשה, או איזשהו פגם או חיסרון שלו, שזה אמור להתקבל בצורה של גנאי, פה, למרות שהאדם סיפר את הדברים בפני שלושה, ומחל על הדבר, ובאמת אין לנו פה פגיעה בשני, כיוון שהוא מחל גם על הבושת שבדברים, מכל מקום יהיה אסור לספר את זה מתוך כוונה לגנות, שהרי כך מביא החופץ חיים מדברי רש"י במציא, דף נ"ח, רש"י אומר שבאיסורים של ביזיון השני, כגון הונאת דברים, ומכנה שם לחברו, והלבנת פנים וכדומה, אז גם כאשר השני לא נפגע, כגון שדש בי בשמי, אומרת הגמרא, לפעמים אדם מכנה את חברו בשם שכבר כולם מורגלים בו, יוצא שהוא לא הוסיף לשני תוצאה של ביזיון בעיני הבריות, מכל מקום זה להחלימו נתכוון, אם האדם מכוון להחלים ולבייש את השני, על הכוונה הזאת לבד, האיסור חוזר ונאור וזה נחשב איסור גמור. לכן, בסיפור כזה שיש בו גנאי לשני, גם אם השני מחל על זה, יהיה אסור לנו לספר את זה בכוונה לגנות, והצטרכו באופן הזה גם את התנאי הזה של שלא יכוון להעביר את הכל לגלותו יותר, ורק באקראי יהיה מותר. עד כאן סיימנו בעזרת השם את דברי החופץ חיים בכלל ב' מלכות יסורי לשון הרע, כל הפרטים שנוגעים להלכה בדין נתר דאפית לוסה, רק נזכיר שיש עוד שיטה אחת, שיטת רבינו יוינו, שאותה מזכיר החופץ חיים לאלן בכלל י' סעיפים ז' ח' ט', כשנגיע לשם נבאר את השיטה הזאת, שהיא גם שיטה נוספת בפירוש הדין של הפיקלוסה, ויש עוד שיטה אחת, שיטת הרשב"ם, שאותה מזכיר החופץ חיים בכלל ב' מלכות יסורי רכילות, וחופץ חיים רק כותב שם שלהלכה אין הלכה כדברי הרשב"ם, אלו כל השיטות של הרישוינים במאמר של הפיקלוסה, עד כאן בסייעתא דשמיא, עד כאן להיום.